נעים לי להיות שליח של כולנו, להזמין עכשיו חסיד, איש עסקים, ידיד נעים, ידיד חביב, מוכר, רב עמי פייקובסקי. רב עמי פייקובסקי מאחוריו מסכת מופלאה ומרתקת של קירובים מיוחדים מהרבא לו ולמשפחתו. אנחנו גם נראה קטעי וידאו מהיחס המיוחד שהרבא מגלה כלפי רב עמי ומשפחתו. מאחורי רב עמי סיפור יחיד במינו, איך זכה, איך הגיע, איך הוא איתנו במשפחה. אין דבר יותר מתאים מזה לסיים את החלק הראשון של ההתוועדות בסיפורו המיוחד והמרגש של רב עמי פייקובסקי. בבקשה. לחיים רבי, לחיים חסידים, לחיים. הרבי לימד אותנו שבהתוועדות חסידית, מה שאנחנו יכולים לפעול, גם המלאך מיכאל יכול לפעול. אז בואו נגיד באמת לחיים, כולנו ביחד. לשלום מרדכי הלוי בן רבקה ושקין, שיצא מהר מהמקום שהוא נמצא בו, וגם נגיד לחיים, לחבר טוב שלי שצריך רפואה, ששמו מרדכי בן רחל. לחיים. האמת שהרקע שלי זה לא רקע מבית דתי. נולדתי בצפון תל אביב, ביהודה מכבי, אבן גבירול. הדברים היחידים שאני זוכר מהבית, היינו יורדים לפעמים למטה, היה לנו בית כנסת, שיכון של חירות שנקרא שיכון סלע. אבא היה איש לחי, אמא, על המצבה שלה היום כתוב האמא של המחתרת. מבחינה של דת, העיסוק שלי היה כדורגל. מה שאני זוכר שהיה לנו חלבן בשיכון, שהיה עושה את העגלת כלים בפסח. ב-1974 עזבתי את הארץ, הגעתי לאמריקה, ושם התחברתי למאור הגדול הרבי מלובביץ'.